been so long. פורראנר, אוקיי? פשוט ביותר. חכה, אני לוקח את הככה, מסובב את זה בצורה כזו, עושה סיבוב מלא של העניבה, מעביר מיד אחורה בתנועה כזו, ומכניס את זה כאן בתוך הלולאה שנוצרה, והקשר מוכן. מהדק, והקשר מוכן ומזומן. פיקס, פוקס, פיקס, פיקס, פוקס. ככה אני בא לחתונה. זה יהיה התלבושת שלי לחתונה. אמא תלך איתי ככה. ראיתי את אותה, אני עשיתי את זה חתונית.